יואו, כאילו פתאום אני מרגישה שאני בבית, איזה קטע. שאני עושה למישהו משהו, כאילו. את קולטת? לא עשיתי למישהו משהו כלום. כאילו לא יעילה לאף אחד כבר הרבה זמן. אני אמא מגיל 21, זה מה שאני יודעת לעשות. אני נורא טיפולית כזאת, אני נורא מטפלת בכולם. ואני אוהבת את זה נורא, כי זאת אני. וזאת, ככה אני רגילה. תראה. פתאום את עושה לי את היד, אני קולטת את הלירה, אז כאילו מביא לי את היד. ואני גם לא נורמלית, פתאום אני אוכל לפקוד.